הפעם אני אהיה ילד, רואה ואינו רואה, נראה ואינו נראה. תמיד ראוי להיות ולראות ילד כל כך זקן, קולמוס בעל יובל, על קלף הזדמנות חיי. האדם יוסיף להיות פחות משתוקק, אוחז, שום דבר. נדמה לו שהוא תקליט חפץ בראשית. האדם יישאר, ותמיד יחזור, אלא מה? אין שמאל על הבמה. הוא לא ייתן את המילה, הזמן הפרטי. הוא תמיד בבחינת הזמן האובייקטיבי של הכלל. סימן שאני זקן. ועל כן, אם חלות תמורות בזמן האובייקטיבי הכללי, אינני פטור מלהיות מוכה. והנה יש לכם הזדמנות להסתכל ולראות כלפי פנים וכלפי חוץ, כי אתה גם חוץ גם פנים, והכלל הוא גם חוץ גם פנים. אבל יש גם צד טוב בזה. אני אהיה ההפך מזה. בין אדם לעצמו בלבד. אלבום פרטי, יומן פרטי של מי שכותב. שאני כבר ראוי להיות זקן. עבדו השליט של ההיגיון. על כן ירשום קולמוס גדול. שיר בלי היגיון, שירה בלי שלטון, ליריקה אינטימית, מסוגרת, אפילו התרגשות. או ילד, משורר הוא תמיד ילד.